טוב לכולם, ערב טוב, אנחנו כאן רדיו רלי ישראל 106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM כאן בגבעת זאב, ברדיו המקסים הזה שקוראים לו רדיו גלי ישראל, ואנחנו בתוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת אמור תשפ"ד ד' אני אביא ברמם אתכם באולפן, ואנחנו נהיה פה עם מורנו ורבנו הרב שמואל אליהו רבה הראשית לעיר צפת. כן, בוא נתחיל, ערב טוב מורנו ורבנו. מה שלומכם? אנחנו דוהרים קדימה לכיוון הגאולה השלמה בצעדי ענק. כן, האמת היא זה נכון. זאת אומרת, אני... זה היה יום הזיכרון ויום העצמאות שונה מכל מתמיד. אתה יודע, יום הזיכרון נתן לי להבין שאנחנו דוהרים קדימה. גם יום העצמאות כמובן. אבל ביום הזיכרון, שכולנו פגשנו גם ביום הזיכרון וגם בחצי שנה האחרונה את המשפחות ה... לא רוצה לומר הנופלים, זה לא נכון. משפחות מדהימות, מרוממות. אתה רואה, לא יודע איך לקרוא לזה בכלל, גבורה שלא ראינו, עוצמה שלא ראינו, אחדות שלא לא ציפינו. אתה יודע מה, אפילו לא על רקע מה שהיה בחצי שנה לפני כן, אלא על, על שום רקע, סתם, על רקע מה שקורה בעולם, על רקע מה שהיה במדינת ישראל. פתאום אתה רואה לא אחד או שניים, מאות משפחות שקשה לי לומר איבדו את יקיריהם, כי זה מה שרגילים לומר, נפלו וכו', אבל זה לא המילים הנכונות. משפחות שנתנו את הקריבו, העלו. זה אולי המילה הנכונה. וזה לא פשוט, יהיה בן. בעל, אבא. בת. בת. זה, פתאום אתה רואה איזה עוצמות של ההורים, איזה עוצמות, אז אתה אומר, איזה עם זה. זה לא שיש משהו דומה לו. זה לא שאתה אומר, וואו, ביחס לאחרים, מקום ראשון, יש מקום שני. זה בכלל, בפער מכל מה שמסביב. ואתה רואה את הגבורה, אתה רואה את זה, אתה פשוט אומר, איזה עם. תדע, לא צריך... במלחמת אוקראינה, כל הגברים מעל גיל 20 ניסו לברוח מהמדינה. מה הם? ניסו לברוח מהמדינה כדי לא ללחם. כן. ופה 300 אלף גברים חזרו מרחבי העולם כדי לשרת עם ישראל ולחם למען עם ישראל. טוב, מזה התפעלנו לפני חצי שנה, אחי. אני מזכיר לעצמי את זה כל הזמן, הרב. כן. כל הזמן. זה נכון. אני מסתכל אותך עכשיו על אחרי חצי שנה. אחרי 7 חודשים. אתה הרב יודע למה? כן. כי כמות היהודים שאני פוגש, הרב יודע שאני מביא כל הזמן משלחות של יהודים ארצות הברית וקנדה, ואין קבוצה שלא מספרים לי על, כן, יש לנו את השליח הזה שבאנו לשנתיים לישיבה, לזה, הוא ברח לנו. רופאים שבאו לעשות השתלמויות בחוץ לארץ, עזבו הכל, את כל ההשתלמויות, כל מה שבנו, חזרו לארץ. תקשיב, אנחנו, כאילו, הקהילות במיאמי, בניו יורק, בטורונטו, הם כאילו תומכים באישה ובכל הילדים, כי הם נשארים שם, ושישה, שבעה חודשים אהב. לכן לא יכול לשכוח את זה. נכון. האמת, אסור לשכוח דברים כאלה. אסור להתרגל. אנחנו מתרגלים לכל מיני דברים, אומרים, אה, טוב, טבעי, מה, טבעי שהישראל מנצחת. זה בכלל לא טבעי. מעל הטבע. ניסים. מעל הטבע. אתה יודע מה זה שהיהודים בארצות הברית ככה קשורים אלינו, זה מעל הטבע. נכון. זה לא טבעי בכלל. זה מעל הטבע. וזה שההורים, שההורים האלה שקוראים להם משום מה, הורים שקולים, מגיבים כמו שהם מגיבים, זה גם מעל הטבע. לגמרי. כשאתה רואה את זה, אתה אומר, הקדוש ברוך הוא, בוודאי ישפיע חסדים עצומים אחרי שיש כזה קורבן. זה יום הזיכרון, שמע, אני ביום הזיכרון כמו כל אחד. היינו כמו כל החצי שנה האחרונה. זה כאילו, זה לא שונה. אבל כשאתה רואה את זה ככה מרוכז ביום הזיכרון, אתה פתאום אומר, וואו, איזה עם. הייתי עם one family, משפחה אחת בשבת. הם עשו משפחה
מאות משפחות כאלה ביחד. תשמע, זה היה, כתבתי על זה באיזה מקום, שהדבר שאני לעולם כנראה לא אשכח, זה הקדיש שכולם אמרו. אתה מתפלל, אתה שומע פתאום קדיש, אתה מסתכל, כולם פה אומרים קדיש. אתה יכול לשמוע בקדיש את מה שהם מרגישים. ואני אומר להם, אתם לא צריכים לומר קדיש. למה אנחנו לא צריכים כבר קדיש? בשביל מה אתה תגיד לו קדיש? אני שומע כבר במקום הכי גבוה שיש. בדיוק, מה אתה אומר קדיש? אתה רוצה, תגיד. הוא למה, אני לא אגיד קדיש לבן שלי. הוא לא צריך. אמרו לי פעם שאתה אומר קדיש בשביל בן אדם כזה, הרי זאת השאלה, אם הוא כבר נמצא במקום הכי גבוה, מה אתה מעלה אותו? אלא שזה חוזר לכל האנשים שהוא דאג להם בעולם. זה הסבר, כנראה. כמו שאתה אומר. אבל באמת אתה אומר, מה אתה אומר קדיש? הרי הבן שלהם נפל למען עם ישראל, זה כנראה למען אותה מטרה. ויום העצמאות זה גם, אני חושב שזה משהו, אני זה אולי נשמע, זה אני לא יודע איך זה נשמע, או לא אכפת לי איך זה נשמע. אני אוהב את מדינת ישראל. מאוד. מאוד. אוהב אותה. מה זה בושה לומר? ההפך. צריך לומר. גאווה. גאווה. אוהב את המדינה הזאת, אוהב את מה שקורה פה. עם כל ה... בכלל לא משנה. איך כתב הרב קוך? כולה חפה רעייתי ומומן בך. למרות שאנחנו לא עברים לכל מה שצריך לתקן. ואני אדבר על זה גם בהמשך קצת. אבל זה לא מונע ממני לומר שאנחנו אוהבים את המדינה עם כל מה שיש בה. כמו שאדם אוהב את הבן שלו. גם עם יחסי המקורות וגם עם הבוץ וגם עם עוד כמה דברים. אוהב. וצריך באמת לחשוב ככה, ומום אין בך? כן, בטח. אבל אז איך תתקן את המומים? לא, זה שני דברים שונים, זה קשור. זה, האהבה היא משהו מאוד פנימי. אתה שמעת בטח את קלמנזון? וואה, נמסתי. שמעת? א', הבאתי לאותניאל משלחת ביום ראשון האחרון. ודיברנו איתו שעה וחצי. מה זה דיברנו איתו? הוא דיבר איתנו שעה וחצי. סיפר לנו את כל הסיפור. הרב... אתה רואה קבוצה של 30 אנשים מאוד מכובדים מצפון אמריקה, מבוגרים וגם כמה צעירים, יושבים שם פשוט בוכים שעה וחצי, לא מבינים את המסירות נפש. כל אחד משם הוא מנהיג קהילה ויצא משם עם הרגשה של וואו, אני בקושי מגרד את ההשפעה שאני יכול למען עם ישראל. יש לי כל כך הרבה מה ללמוד. בטח. אז אני שמעתי אותו אתמול פרס ישראל ואתה יודע, אמרתי וואו, שמע, זה בן אדם שלא צריך לדבר בשביל שדבריו ישמעו. עצם המעשים שלו אין אומר ולין דברים, לא צריך לדבר, זה עצם. אבל כשבכל אופן הוא פותח את הפה ומדבר, זה, אני לא יודע. אני אמרתי לאשתי, תשמעי, תשלחי את זה לכל המשפחה. אז היא אומרת, מה, חיכיתי לך, אתה חושב? מה שלחתי? אני קיבלתי את זה באיזה 7-8 קבוצות. זה דבר מדהים. מדהים. אז מה הוא אומר שם? אמרתי, תקשיב, שלאהוב אתה לא צריך סיבות. לאהוב זה משהו מהמהות. זה אפילו לא מהנשמה, זה מהיחידה. זה מקום שעושה אותנו אחד, כמוך, אהבת לך כמוך. אחר כך יש גם הסברים. אבל זה באמת מהמהות. כשאתה אומר, אני אוהב את האומה שלי, אני אוהב אותה במהות. זה אני אוהב אותה. משם אני אוהב. זה בגלל שאני אוהב את הבן שלי, אז אני אומר לו, בן מתוק, אל תקרא את המכנסיים. זה לא לעניין. לא, באמת לא לעניין. ואם הוא קרא, אתה נותן לו חיבוק גדול. נותן לו חיבוק, גם כשאתה אומר לנו, זה... מתוך אהבה. מתוך אהבה. אני אוהב אותך, לכן אני רוצה שלא תקרא את המכנסיים. בן אדם שלא אכפת לנו, אנחנו...
אם הוא לא יהודי. האמת היא שהרב קוק כותב שיש... יש הרבה אנשים שיש להם בוטן הנעליים, ואני לא מנידף אף. כן, אבל יש גם מקום שבו אתה אומר, אני גם אוהב את העולם. יש... התשובה היא כן. אם הקדוש ברוך הוא ברא אותם, אז אני אוהב אותם. מאוד. אבל יש כאלה שלקחו את מה שהקדוש ברוך הוא נתן להם, והם עושים את הדברים הנוראים ביותר בעולם, ואותם אני לא אוהב, אותם אני שונא. כן, כן, זה גם... אותם אני רוצה להשמיד. אחי, איתך, כמוך, עם זאת אני אומר לך בסוף, אתם לא אוהבים את העולם? את העולם ככלל, כן. כן, הקדוש ברוך הוא פותח את ידיך המסביע לכל חי רצון. את המומים שיש בעולם צריך להעיף מפה. כן, בסדר, זה חלק מהתיקון. זה שהרופא מנתח, מוציא את הגידול הסרטני, ומחאיב אפילו, ומחליש לפעמים, ועושה הקרנות, כי הוא אוהב. אז הרב אומר, אני אוהב את כל הגוף שלי, גם יש בו, הוא היה בו, טיפת סרטן. כן, צריך להוציא אותו. את הקטע הוא להוציא, ולהמשיך קדימה. גם זה מחאיב לרגע. רב, מאיפה אנחנו תמיד מסיים את יום העצמאות בהי? אני מרגיש שיום העצמאות הזה הוא היה מאוד מורכב. הלכנו לחגוג במושב נחלים יחד עם המשלחת ומשפחה עם מפונים בקריית שמונה, שכנים של הרב, לא רחוק. כמה זמן אתם מכירים מצפת לקריית שמונה? 20 דקות, 25 דקות, תלוי באיזה מהירות. והעולם של הרב לעומת העולם של קריית שמונה, העולם שלנו פה בירושלים לעומת האנשים מקריית שמונה, אני אומר קריית שמונה, אבל זה גם שלומי ובצת ואביבי, כל האזור, עולמה מתהפך עליהם. בטח. 7 חודשים לא בבית. דיברתי אתמול עם אישה צדיקה, אומרתי שהיא לא נכנסה הביתה, יצאה מהבית מאז, בשמיני אני חושב לאוקטובר, היא רצה, היא אפילו לא לקחה את הארנק, מאז היא לא הייתה בבית. זאת אומרת, שמה, בן אדם שוכח, בן אדם, רגע, אז אתה יוצא עם ילדים, ולא לקחת לא מילים, ולא בגדי קיץ, ולא בגדי חורף, ולא, כאילו, מה? כן, בוודאי. כן, עם ישראל מקריב, כל אחד מקריב את חלקו. ומפוזרים ב-200 מקומות שונים בארץ. כן, פוגש אותם. עשינו שבתון במקום בלב, תנועת הנוער של ה-OU. ואספנו 40 בנות מקריית שמונה, מ-17 ערים שונות. אז בשביל ילדה בת 14-15, שכל החברות שלהם מפוזרות בכל מקום. אנחנו צריכים להשאיר אותם כל הזמן בתפילות שלנו, רב. כך אני מרגיש. אכן. אני בליתי את יום, את יום העצמו שלי בתל אביב. באנגר. באנגר 11. אבל הלך לרקוד באנגר. אלפי אנשים היו שם, אחי. אלפי אנשים. באנו לחגוג את יום העצמות ולומר, על אף כל מה שקרה, אנחנו חוגגים. ומתפללים. ומתפללים. רק למי שלא הבין, היה שם תפילה גדולה, לכן הרב, היה שם תפילה עם עם ישראל והרב שמואל אליהו. ודווקא בתל אביב, ליד קפלן שם, כי יש לנו אתגר, אחי, שאנחנו חייבים לפתור אותו. שמע, היה קפלן, עד שמחת תורה, אתה זוכר, תפילות, מחיצות, זה, תל אביב. זה אני מנסה לשכוח. זו, אל תשכח. כי יש פה איזשהו אירוע, שאירוע קריטי, אחי, שמפיל ממלכות. מה אתה רואה את לי רק עשה? לא, אני רוצה לקוות שזה הולך לכיוון שאני מקווה, כן. כן, לא, לא, זה אירוע שצריך לראות שהוא קיים. זה אירוע היסטורי, שהתורה מדברת עליו. הנביאים מדברים עליו. חכמינו מדברים עליו. הרב קוק מדבר עליו. וואה. כאילו, מתחילת ההיסטוריה ועד עכשיו, זה אירוע שהתורה שים לב, אם אתה נערך עליו, נכון? אתה יוצא ממנו בשלום. מדינה שלא נערכת עליו, נכון?
עלולה לקרוס. אוקיי. אתה רוצה לשמוע? כן, לא חושב שיש מצב שמדינת ישראל תקרוס, אבל... אבל תשמע, אבל למה אתה לא מקשיב? לפחד מזה צריך. לא, לא, אני מקשיב. מקשיב? אני רק לא רוצה שיהיה אף מאזין שיחשוב שיש איזשהו סיכוי בעולם שמדינת ישראל תקרוס. לא, אין, אבל, נכון, טוב, בסדר. מחקנו את האופציה. לגבי מדינות אחרות זה קיים. כן. לגבי מדינת ישראל אנחנו... טוב, בסדר. ארץ אשר עיני השם אלוקיך בה. קיבלנו את התיקון. אבל בהחלט זה אירוע שצריך להיות להיערך אליו. כדי שנצא ממנו בצורה הטובה ביותר. נכון, בסדר. כדי שנצא ממנו בצורה הטובה ביותר. בסדר? כן. יש פסוק אומר, גדולית בנים ובני בנים, ונושנתם והשחתם, עשיתם הרע בעיני השם לקחת להכיסו. אומרת הגמרא, מה זה בנים ובני בנים? שלוש דורות. שלוש דורות אחרי שעם ישראל מגיע לארץ, יהיה משבר רוחני. כך היה. כשעם ישראל יצא ממצרים, משה, יהושע, הזקנים, אחרי זה עבודה זרה. כך היה במלכות ישראל, שאול, דוד, שלמה, אחרי זה? עבודה זרה. עבודה זרה, ירובעם נבט, חטא והחטיא את ישראל. כך היה בבית שני. שלוש דורות אחרי עזרא ונחמיה, היוונים מתייוונים. כך היה במלכות חשמונאים. שלוש דורות משחיתים. אומר הרב, זה פסוקים, לא חדשתי כלום, נכון? פסוקים והיסטוריה שלצערנו, כן. לצערנו עובדות, נכון? וגם אצל האבות, נכון? שלוש דורות, אברהם, יצחק ויעקב, הבנים מחלוקת. מחלוקת, אבל לא ירידה מה... כן, ירידה למצרים. אוקיי. אומר המדרש, התהליך הזה הוא תהליך שחייבים להיזהר ממנו, ושמעתי פעם מכל מיני סוציולוגים שאומר זה תהליך עולמי. שמעתי גם את דוד פסיג, עתידן דוד פסיג. גם שמעתי את עמית סגל מדבר על זה. היינו בשבת בזה עם המשפחות הגיבורים. ברון פמלי. שיש, שזה גם בעולם ככה. תסתכל על ארצות הברית. נו. כמה ב-1786, משהו כזה? 82, לא? אתה יודע. משהו כזה. שלוש דורות, לכם את האזרחים. אוקיי. למה שלוש דורות? סיבור. יש לזה הסבר. המדינה קמה על יסוד החירות וצדק וכו' ושוויון לכל בן אדם, ויש תלעת ההקמה והתבוססות, ואז בא הדור השלישי ואומר, רגע, רגע, מה זאת אומרת שוויון? יש פה עשרות מיליונים של עבדים שאין להם שום חירות ושום שוויון ושום זכויות, ואתה מתעללים בהם ומתעללים בהם כל מיני... הם מטילים בהם כל מיני מומים וכל מיני דברים. איזה חירות וחשיות אתה אומר? וחלק אומר לך, רגע, מה זאת אומרת? מה, אנחנו בלי עבדים לא יכולים לנהל את החווה שלנו? יש לי מטעים של קני סוכה ויש לי מטעים של קוטנה, ובלי עבדים אני לא יכול לקצור ולזרוע ולחרוש ולהשקות וזה. וויכוח במלחמת אזרחים של 618 אלף הרוגים. למעלה מחצי מיליון הרוגים. ומספר של 250 אלף פצועים, לא מבין איך זה יכול להיות. טוב. עובדה. עובדה. וימנו זה הפוך, יחס הפוך, כן? כן, יש הרבה יותר פצועים מאשר הרוגים. ברור. כי יש לך רפואה אחרת. כן, כי... מה יכולת לעשות אז? לא משנה, בקיצור, לא משנה, זה המספרים. כי יש איזשהו משבר ערכי. יש אנשים שמחזיקים בערכים אמיתיים, ואלה שרוצים להחזיק את העבדים,
ממצאים להם כל מיני ערכי, ערכי דמה כאלה. נכון? לא, זה מוצדק, זה לגיטימי, זה בסדר, זה לגיטימי לשבת העבדים, זה כלכלה, עולם הרוויח, בטח המציאו להם סט שלהם של ערכים שמצדיקים את כל העוול שהם עושים. ועל זה הייתה מלחמה. כן, צפון מול דרום. מה פה צפון מול דרום? עבדות, כן? ערכים, נכון? מלחמה על ערכים, ערכי אמת מול ערכי דמה. את הדבר היה ברוסיה. שלוש דורות, מאז שקם לנין ועשה את המהפכה, שהבטיחה לעולם שוויון, אחווה, צדק, קדמה, פיתוח כלכלי, פיתוח חקלאי, פיתוח מדעי, נכון? אחווה עולמית, שלום עולמי, שוויון עולמי, קדמה עולמית. מה אתה מחייך, אדוני? כי בתיאוריה זה נשמע מעולה. בטח. מאות מיליונים של אנשים בעולם נסחפו אחרי המהפכה הזאת. נכון? לא רק ברוסיה ובברית המועצות. סין. לא רק בסין. גם באמריקה היו תומכי קומוניזם. בכל העולם, בקובה, במדינות ש... כן. זה היה חלום שכס... אה? ונצואלה. ונצואלה. זה הייתה הזיה ש... כמו סם כזה, שאופים להמונים. שאנשים האמינו בהם, ושלוש דורות, זה התמוטט וקרס. מעניין מאוד. זה אומר לי שני דברים. דבר ראשון, ארצות הברית נוסדה ב-1776. כן, לא נכון. בסדר. אבל זה אומר לי שהמושג הזה, של סבא, אבא, בן, הוא יכולת של העברת מסרים, וברגע שהסבא נעלם, והאבא מתחיל להיעלם, אז הדור, כביכול הדור אשר לא ידע את יוסף, הוא מתחיל לבנות את התיאוריות של עצמו. בדיוק. עלול. ואז זה רגע של משבר. הקומוניזם, קרס ונעלם. אין יותר קומוניזם בעולם. לא, יש בסין. סין? לא, עזוב רגע את סין. ברוסיה. רוסיה. ברית המועצות. אחרי שלוש דורות, התפרק. אין, כל הערכים הקומוניסטים נעלמו. אוקיי. ארצות הברית של אמריקה שרדה את המשבר. היה משבר, הייתה מלחמה, נשפכו הרבה דמים, היה כאב עצום, אבל... ארצות הברית התחזקה מזה. התחזקה. שוב, ההתחזקות היא לשלוש דורות. אחרי שלוש דורות שוב משבר. אז זה לא רק מרגע שמשהו נוסד שלוש דורות. משבר זה כמו לידה, נכון? אז כל משבר... אז כל לידה מחדש. או שמשבר שנשובר אותם, כמו שנשבר הקומוניזם, או משבר שנולד דבר חדש. אותו דבר יש בעם ישראל. אומרת הגמרא... כלומר, הרב אומר, גם שנעבור את המשבר הנוכחי, אנחנו עוד שלוש דורות צריכים לצפות למשבר הבא? כן. ואז אתה יכול להיוולד קומה נוספת, או להתמוטט חלילה. איזה אופטימיות. מה, הצמיחה הזו אופטימיות? מה לעשות, אדוני? תראה, זה... לא, זה לא כיף המחלוקות האלה, רב. לא כיף, אבל זה מחלוקות שמבררות. הרי מה המחלוקת עכשיו? למה מחלוקת עכשיו? באים קבוצה של אנשים ואומרים, תשמע, אנחנו רוצים מדינת כל אזרחיה. לא אכפת לנו ברית מילה, לא אכפת לנו תניח תפילין אפילו בזה, פה ושם. אבל זאת מדינת כל אזרחיה, אל תעשה לי פה תפילות בכיכר דיזינגוף. זאת לא... יש לך בית כנסת, שוב בית כנסת. אל תתערב במרחב הציבורי. המרחב הציבורי שייך לגאים. שייך למפלגה, כן, זהו שייך, לא לך. זאת לא מדינה יהודית, אפילו, אתה לא יכול אפילו לעשות הופעות בהפרדה בהיכל התרבות, זה לא. אנחנו נדחוק את היהודית לפינה, זאת מדינה דמוקרטית עם קצת ניחוח יהדות. זה הדגל של מפגיני קפלן. בלי לפספס, זה הדגל. זה היה דגל שלהם, ועל זה היה מאבק. כמו,
ובצד שני אמרו להם, חביבי, תקשיב, זה לא נכון. לא בשביל זה חלמנו 2,000 שנה. לא, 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 לא התפללנו 2,000 שנה. לא מסרנו נפש לשמור על היהדות שלנו 2,000 שנה. בשביל להקים מדינת, מדינת לכל העמים, מדינת כל אזרחיה. ממש לא. לא בשביל זה נלחמנו לא להתבולל. לא בשביל זה ויתרנו על כל הרכוש בגירוש ספרד. היינו יכולים להתבולל בתוך הנוצרים, והכל יהיה בסדר. זה מה שאתה מציע. אתה מציע מדינה כמו, כמו ספרד. כן. זה המאבק על אופי המדינה. זה היה המאבק על שמחת תורה. שהביא לחסימת צירים מרכזיים, לקירה לסרבנות, להחלשת צהל, להוצאת השקעות מן הארץ. זה כאילו... הדגלים שלהם היו לפרק את המדינה. לפרק את המדינה. הם כל כך החלישו את צהל, שחיל האוויר הישראלי, בשמחת תורה, בשעות הקריטיות, הכי קריטיות והכי גורליות, לא אמרי. כמעט לא אמרי. אולי 5% ממנה. הצבא היה כל כך מוחלש, ערכית, תרבותית, מוסרית, רוחנית, 8200 היה כל כך חסר נשמה רדום. הבנו ש8200 הביא את הנתונים, לא הקשיבו לי החפשים. כן, אבל הפיקוד הבכיר היה באיזשהו אילוזיה. כל האליטות פשוט כמעט הקריסו את המדינה, כי אומרים, אנחנו לא רוצים מדינה יהודית. אנחנו רוצים מדינה כל אזרחיה. עם ניחוח יהודי פה ושם. קצת ריח של גפילטה פיש. בדיוק. זהו, לא יותר מזה. מדינה עם ערכים פרוגרסיביים. זהו. שבו כל בן יכול להפך לבת, וכל בת יכול להפך לבן, והכל יהיה בסדר. מדינה שיש לו קיום יהודים וערבים, ואתה אל תגיד לנו שיש משהו ליהודים יותר מערבים. מדינה יהודית זה כבר... בקושי נאכיל אותה. גם את הערכים הדמוקרטיים כבר זוכים בפח. הרוב לא יקבע. הליברלים יקבעו. אני לא יודע אם זה מה שהם אומרים. לחלוטין. הם לא... הם לא תקשיב, הם לא אמרו את המילה מילה מדינה דמוקרטית. דמוקרטיה ליברלית. שזה במילים אחרות דמוקרטיה, רק אם זה מתאים לערכים שלי, שאני אגיד לך מה הם כל הזמן מחדש. זה נקרא דמוקרטיה ליברלית. כן, דמוקרטיה לפי הכללים שלי. הרוב לא יחליט, הליברלים יחליטו, ואני פה הליברל ואתה החשוך המשיחי. המשיחי שרוצה בית מקדש ולהביא את ישראל להיות איראן, ואתה רוצה עם לכם גוג ומגוג, עם לכם זולם שלישית, ולהקריב חזיר בהר הבית, ואתה, זה החלום שלך, לכם גוג ומגוג, ומצווה ל... אסור לדבר איתך. איך אמרה המנהיגה שלהם שיקמה ברסלב? אתם נאצים, אסור לדבר איתכם. ודאי אסור לכם להיות בכנסת, אסור לבחור בכם בכלל. ואם בחרו בכם, לא עושים אתכם מסע ומתן, אתם מנודים ומוקצים מחמת מיוס. זה היה הדגל של המנהיגה שלהם, שוודאי נאמרו, הדברים שנאמרו אחרי מחשבה ובדיקה והתייעצות עם קמפיינרים ויחצנים וכדומה. זה הדגל. זה צד אחד. זה צד שמבטא... תמיד שאל את עצמי, למה הם שמים, הרי יש להם את הסטיקרים האלה, את השלטים, חופשי בארצנו. הם הוציאו את המילה עם. נכון. להיות עם חופשי בארצנו. לא, אנחנו לא עם, זה מדינה ככל העמים. זאת מהפכה שרוצה להיאבק על הזהות היהודית של המדינה, אחרי 3 דורות, ולומר, תוציאו מפה את כל הערכים היהודים, תוציאו מפה את בית המקדש. הרב לא מרגיש שהוא לוקח אותנו חזרה למקום של לפני השישי לאוקטובר? אני רוצה לומר לך שהוויכוח הזה לא נגמר. אנחנו התעשתנו בשמחת תורה, אבל היינו על סף מלחמת אזרחים.
נקראתי פעם, שמעתי פעם סירה של דוד פסיק שאומר, שמלחמת שמחת תורה הייתה נס. נס? כן. אז הוא אומר, היא הצילה אותנו מלחמת אזרחים נוראה. היינו על סף מלחמת אזרחים, כמו כל מדינה. אולי לא 618 אלף הרוגים, כמו שהיה במלחמת האזרחים בארצות הברית. אבל היינו מגיעים למספרים אחרים, נוראים, וזה הרבה יותר נורא. הרבה יותר נורא. חלילה, אם 2,000 אנשים היו נרגים בישראל ממלחמת אחים, אזרחים, אז מה הרב אומר? זה הרבה יותר גורם. הרב אומר שהחמאס עשה טעות בזה שהוא תקף אותנו? אני אומר, לא יודע. מה ממתינות קצת, היינו... לא, קודם כל, לא אני אומר. חלילה? דוד פסיג אומר שזה הייתה פשוט הצלה. קשה לראות, לומר את זה ככה, אבל המלחמה הזאת הייתה הצלה שהצילה אותנו מלחמת אזרחים. פתאום ראינו שאנחנו, אנחנו עם אחד, פתאום המתנחלים של קלמנזון מהר חברון, מצילים את השמאל מבארי וכפר עזה, ומוסרים חיים בשבילהם. פתאום החיבור זה לא בין יהודים וערבים מעזה, שלוקחים אותם לבתי חולים במרכז הארץ, אלא בין יהודים ליהודים. זה הקשר החזק. הערבים לא... הערבים אלה שאנשי העוטף עזרו להם, הם אלה ששחטו אותם. ערבי לוד ורמלה לא עזרו לישראל. מחאו כפיים על הגגות שירו טילים על ישראל. החיבור האמיתי הוא חיבור בין יהודי ליהודי ולא בין יהודי לגוי. פתאום התברר... למשפחה למשפחה. בין 11% מהמדינה התברר שהחיבור הוא חיבור יהודי, שהמדינה היא מדינה יהודית. למה הרב אומר 11%? כי זה הסקרים אומרים, ש-11% מהאוכלוסייה בישראל שינו את דעתם בשמחת תורה, והבינו שהמדינה היא מדינה יהודית, ולא מדינת כל אזרחיה. 11%? 11%. זהו? 11% שהיו בשמאל, עברו, אתה יודע מה זה 11% מהעם היהודי? זה מספר מטורף. זה שינוי דרמטי, שזה פשוט, אנשים אמרו, מה, אנחנו באמת, באמת מה שעושה אותנו זה מדינה יהודית, היהודי שבאנו זה מה שעושה את המדינה, ולא, וזה לא, השותפות שלנו עם, עם ערבי ישראל היא לא השותפות שהיא בסיס המדינה, כמו שאנשים חשבו. השותפות של, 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 של תושבי עוטף. אח שלי שלח לי סרטון ערב. אח שלי גר בנוף ציון. לפני הסרטון, אחי, שאלת אותי למה אני מזכיר את זה. יש עוד חלקים באוכלוסייה שעדיין חושבים שמלחמת הזהות הזאת עדיין קיימת. והם מנסים ללבות את האש מחדש. אם אנחנו לא ניתן להם פתרון, אז מלחמת הזהות הזאת תמשיך. נו, אז מה הפתרון שאתה נותן להם? אוקיי, נדבר על זה בהמשך. עכשיו תספר על הסרטון, אחר כך נגיד לך מה הפתרון. הרב הזכיר את זה שהם הבינו שבני הברית שלהם והמשפחה שלהם זה היהודים פה, גם אם הם נראים אחרת מהם. אח שלי גר בנוף ציון. כל פעם שיש אירוע שמאוד מאחד את עם ישראל, הוא יוצא למרפסת ומסריט את השכונות השכנות שם, שאינם יהודים. שכונות ערביות. והוא יצא החוצה בזמן שהטילים עפים מאיראן על ירושלים. ואתה רואה, זה אמצע הלילה. וצהלות, ושמחה. ואתה, מי שמח שיורים טילים על המדינה שלו? אתה גר פה, אתה עובד פה, נכון? אתה לומד מוסדות החינוך פה. ערבי ירושלים, לא... צהלים ושמחים. מגיע יום הזיכרון, זיקוקים בזמן צפירות. עכשיו, זה לא שזה התחיל בשביעי לאוקטובר. זה שכל השנים ככה. אז איך אתה יכול להיות במצב שבו אתה מסוגל לבוא ולהגיד, לא, יש לי יותר ברית איתם מאשר עם היהודים? זה... לא הבנתי את זה. אף פעם לא הבנתי את זה. זה בדיוק מה שהיה בממשלת בנט. ברית עם הערבים, ולא ברית עם היהודים. היהודים פסולים, והערבים קשרים. זה ערכי הדמה שהיו בארצות הברית. בשביל מלחמת האזרחים. באים אנשים ואומרים, לא, להעסיק עבדים זה הכי דמוקרטי. מי תמך בהמשך העבדות? דמוקרטים או לרפובליקנים? דמוקרטים. הם אלה שאומרים, זה דמוקרטיה. להעסיק עבדים זה דמוקרטיה. לשלול להם על הזכויות זה דמוקרטיה. כמו הדמוקרטים של ימינו.
שזה מתאים לך, זה מתאים לך. אבל זה מה שהיה. הם ייצרו ערכי, הם נלחמו על זה, הם שפכו על זה דם. על ערכי הדמה שלהם. שאתה אומר היום, איזה, אתה שפוי, אתה רציני, אתה באמת נלחמת על הערכים המטופשים האלה? אבל הם נלחמו על הערכים, נהרגו מהם מאות אלפים. מאות אלפים. משני הצדים. משני הצדים. אבל אני אומר, אלה הדמוקרטים שנלחמים על הזכות להעביד עבדים. אתה לא מבין כמה אתה עזוי? אבל באותו רגע זה נראה להם הכי לגיטימי באמת שבעולם. אני מרגיש כאילו הרב רוצה לקחת אותנו לאיזשהו מקום. אני רוצה, לא, אל תרגיש, אני אומר לך מפורש שאתה לקחת אותך לאיזה מקום. אני רוצה לומר לך חביבי, לא, אני רוצה לא לברוח מה, לא לברוח מה... מהדרך. יש פה המלחמה. בין אנשים שאומרים, יש לנו ערכים, פרוגרסיביים, ברוך השם, הרבה כבר התפקחו מהפרוגרסיביים האלה, מהערכים הפרוגרסיביים. כשראו מה קורה, לאיפה זה מוביל? מה קורה לכל נושאי דגלי הערכים הפרוגרסיביים בשוודיה, בארצות הברית, בקולמביה, במית, ולא יודע איך קוראים של המסתות האלה. אני אוהב לראות את ההפגנות בקמפוסים של הומואים ולסביות. כן, בעד הערבים. שעומדים עם הדגלי קשת, בעד הערבים. פלסטין. בעד החמאס. יש לכם מושג... אם רק תעמוד לבד בחדר עם חמאסניק, מה הוא יעשה לך בשנייה הראשונה? הוא ישמיד אותך, הוא יזרוק אותך מהגג. ואתה עומד שם ומפגין בעדו. כאילו עד כמה אתה... זה כמו שתרנגולות יעשו הפגנה למען שניצלים. כאילו... למען השואלים. בדיוק. כאילו, לא, תרנגול מפגין כשיהיו יותר שניצלים בעולם. אתה רוצה להגיד את עצמך. אבל אתם מבין, אנחנו נמצאים במשבר ערכי, אחי. אתה מחצין ומגחיך את האבסורד כי זה אבסורד שבערכים הפרוגרסיביים. אבל אלה הערכים שניהלו את השמאל הישראלי שבשמם רוצה לנהל את המדינה ולומר לך, הדמוקרטיה שלך לא שווה אם אתה לא הולך בערכים האלה. אוקיי, מצד שני, יש להם ערכים של עזרה לחלש. אני בעד. ונגישות לנכים. אבל אתה נגד? אני מאוד בעד. אני גם אני בעד. אבל אני לא שם אותם בראש הדגל שלי כמו שהם. לא, אבל אותם אלה שנשאו את הערכים של מלחמה בקלקול האקלים, איך קוראים לה? גוטנברג? טרדה, משהו לזה. היא עכשיו מפגינה נגד ישראל. בטח, בעד הפלסטינים, בעד האנסים, בעד הרוצחים, בעד המשוגעים האלה. מה שהם שורפים שדות, זה לא פוגע באקלים. הזוי, אה? הזוי. אחי, אלה הערכים שעומדים מצד אחד של המשוואה. יש לך מוזניים, תבחר. יש לך את הערכים האלה. למה זה לא יכול להיות שילוב של שניים? אני לא חושב... למה אנחנו יכולים להיות גם בעד האקלים וגם בעד תורה? אני חושב שאתה צודק. ברור שבעד האקלים ובעד תורה. אבל היום במדינה הזה אומרים לך לא, לא, לא. אתה אין לך זכות להיות בעד האקלים. אתה חשוך, אתה גזען, אתה רוצה מלחמת עולם שלישית, אתה רוצה שיעבוד נשים, נכון? כלומר, בעצם בא ואומר שיש... רגע, נכון שאתה רוצה שיעבוד נשים? חליל וחס. אתה רוצה שיעבוד נשים? חליל וחס. ואתה רוצה מלחמת עולם שלישית? חליל וחס. ואתה רוצה מלחמת גוג ומגוג? אם יגידו לי את זה עושים פעמים, אני כבר אתחיל להאמין לזה. ואתה רוצה שיהיה פה איראן, אתה רוצה שכלכלה תהיה פה כמו לבנון, ולכן צריך לזרוק אותך מהגג. אלו, בדיוק. זה מה שאומרים לך. וגם תגיד לך לא, וגם תגיד לי 100 פעמים לא, אני אגיד לך כן, אתה כזה. זה מה שמנסים לשכנע אותנו. שאתה כזה. נכון. ואתה נאצי. כך אמרה שקמה ברסלר. וכך היא אומרת. ואנחנו, הנאורים. לא, אז תבחרו בנו. זה המלחמה, אחי. איפה זה משתלב בתהליך האלוקי? רגע, הפעה. היה לנו, ניצלנו בשמחת תורה, במלחמת אזרחים. אבל ב-11% מהציבור התפקח. אבל יש עוד חלקים שמנסים
בכוח להחזיר את המאבק הזה לקדמת הבמה. אבל זה לא רק התפקח. זה לא רק התפקח. כן. זה אנשים שאמרו, כל מה שהאמנתי עד היום, קרס, קרס. הרב, זה לא שאני והרב, טוב, אני היום מחליט לבוש כחול, מחר אני לובש ירוק. בסדר? הרב, זה כל תפיסת העולם שלך השתנתה. אחי, אני רואה שאתה נוח לך להתבשם מה-11% האלה שחזרו בתשובה. לא. אלף, הם לא חזרו בתשובה. חזרו בתשובה? לא לגמרי מניחים תפילין והולכים עם כיסוי ראש, לא על זה אני מדבר איתך. לא, הם יהודים טובים, אבל הם היום מבינים שהמחבלים האלה הם אויבים שלנו. אז אני כאן, לחזור בתשובה. אוקיי. אז אנחנו מסכימים. בסדר. אני שאלו לך עוד אחוזונים שחושבים לנהל את המערכה התרבותית הזאת, האם מדינת ישראל או מדינת כל אזרחיה? האם היהודית של המדינה זה יהיה בזה שבבית שלך תוכל לשמור שבת, לעשות ברית מילה, אולי, תכף נדון בזה, או שזאת תהיה מדינת ישראל? עם אור לגויים? אני חושב שהיום מתברר שאין לך ברירה, אלא להיות אור לגויים. זה הפתרון, אחי. זה הפתרון. צריכים להחזיר את הערכים שכתובים במגילת העצמאות. מדינת ישראל, אור לכל תרבות הגויים. צריך להחזיר את הערכים של הרצל להאמין בהם. בית מקדש בירושלים שיביא אור לעולם. לא אפליקציות. מה? הוא הספר של דוקטור וייס. כן, כן, כן. לא, ספר, אייט נולנד, בסופו. כן. זה, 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 זה הערכים שלנו, שזה הוקמה המדינה. לא בשביל לייצר את חץ שלוש, עם כל הכבוד. וחץ ארבע, שכבר בדרך. ולייזר. שזה חשוב, ואנחנו גאים בזה. מאוד. מאוד. זה לא הסיבה שבשבילה הוקמה מדינת ישראל. לא, לא, לא זה. לא הטכנולוגיה, ולא ההייטק, ולא הכלכלה היפה, ולא החקלאות המוצלחת. שזה נפלא ומקסים. אחי, לאכול לפירה וזבולם טובה הוא צריך. בשביל זה משה רבנו התפלל לארץ ישראל, שלאכול לפירה וזבולם טובה. שזה נפלא, אגב, אני מאוד אהנה. אני בירכתי על היין ביום העצמאות, אחי. שהחיינו, לא שהחיינו, בירכת פירו, פירה גפן, כמו שבחים שהחיינו. תודה רבה. אבל זה לא המטרה וזה לא היעד. היעד הוא להיות אור לגויים. אנחנו צריכים לומר את זה בפה מלא. אם לא נהיה אור לגויים, אתה יודע מה יקרה באירופה, אחי? היא תהיה מוסלמית. נו, ואם נהיה אור לגויים, זה לא יהיה. לא. אם אנחנו ניקח את הערכים, אחי, לך יש ברוך השם משפחה עם מעל 3 ילדים. נכון? ברוך השם. ברוך השם. והילדים שלך, אני מכיר אותם. הלוואי על כל עם ישראל. אמן. ימשיכו ויעלו ויפרחו. אמן. יש לך איזשהו דרך חינוכית בבית, לך ולאשתך, ולי ולאשתי, ולחברים שלנו ולאנשים שלהם, שבזכותם שלך משפחה ברוכת ילדים, וילדים שלך מוצלחים. נכון? כן. את הערכים האלה אתה צריך להביא לאירופה. לצאת לשליחותיו. כן. בשביל מה אתה יהודי? למה אתה יהודי? טוב, נתחיל עם הצרפתית הרב. יותר משתתחיל ללכות כמו צרפתית. תקרא מצרפתים ללמוד עברית. לא. אתה בכל השיחות שיש לך, המיקרופונים שיש לך פתוחים, כאן ובמקומות אחרים, אתה וגם אני, צריכים לומר חזור ושנה. ונברחו בך כל משפחות האדמה. זה הפתקה שאלוקים הדביק על אברהם אבינו ביום שהוא יצר אותו לעם. לא התקיע, לא הדביק עליו בחוץ. יצר אותו עם אדביר. עם זו יצרתי לי תהילתי יספרו. זה היעד שלנו. כן, כן, להפוך את אירופה, אחי. את למד צרפתית, למד עברית. חשבתי שאני יודע, אבל בסדר. אתה יודע. יש מה לשפר. יש מה לשפר. לא, תאמר בעברית את הדברים האלה לכל התלמידים שלך, לכל מי ששומע את לקחך. אל תגיד לא אכפת לאירופאים, אכפת לך שאם אירופה תהיה מוסלמית, אנחנו נהיה לקנטים. ובעוד 20 שנה תהיה מוסלמית. עם הילודה שיש שם. עם החינוך שנותנים לילדים שלהם.
כן. נר לאחד, נר למאה. הנר שמאיר לך, צריך להאיר לכל ישראל. אין לך ברירה, אחי. הרב לא אמר שישב איתו שר איטלקי ושאל אותו איך... נכון, אחי, בעקבות זה אנחנו מדברים. זה השאלה, זאת השאלה. האם אנחנו מסתפקים בזה בכנסת, בזה שלנו בית כנסת נחמד בשכונה? או שאני מרגיש ויודע שאני צריך להשפיע על כל העולם. בשביל זה צריך בית מקדש. לא הבית הזה המצופה זהב. הוא לא הוא לא מביא בשורה לעולם. הוא לא, בדיוק. של ערכים. השליחות שלנו, שאתה אומר בית מקדש, עזוב רק את המבנה. נגיע אליו תכף. השליחות זה העיקר, זה הנשמה של המבנה הזה. וואו. וזה דברים שהתחדשו לרב השנה? תשמע, גדלתי עליהם. אבל יש דברים שאתה מבין אותם בשכל. ולוקח להם זמן לעבור את העורף עד שמגיעים ללב. כן. זה צריך להיות בוער לנו בלב. זאת מדינת ישראל. תחי מדינת ישראל. היא מדינת ישראל. יש פרק בתהילים שמדבר על זה, לא? יש הרבה, מה זה? אתה מדבר על פרק קופזיים בטח. נכון. זה הפרק שמורים אותו ביום העצמאות. בדיוק. על קיבוץ גליות מארבע כנפות הארץ. ממזרח וממערב וצפון ומים. שזה דורנו כידוע. שם כתוב באמת, כמו שאתה אומר. שאחרי שעם ישראל... יעשה מדבר לאגמיים וארץ יהיה למוצאי מים, ויושב שם רעבים, ויחנו מושב, ויזרעו שדות, ויתו כרמים, ויעשו פרי תבואה. אז בסוף בסוף, כתוב שיש משבר. וימעטו וישוחו, מעוצר רעב ויגון. פתאום, זה משבר, אחרי שזכינו ויזרעו שדות ויתו כרמים ויעשו פרי תבואה ויברכם וירבו מאוד ובהמתם להמית, כלכלה מוצלחת, חקלאות מוצלחת, פתאום וימעטו וישוחו מעוצר רעב ויגון, שופך בוז על נדיבים ויתאם בתור לדרך. יש אנשים כאלה שהשם שופך אליהם בוז, מתאה אותם בתור לדרך. מי זה? הנדיבים, העשירים. אני הקמתי את המדינה, המדינה על הכתפיים שלי, אני ללחמתי. הייתי פה בזה, כן. והם גם, והם עטו. הוא לא מדבר פה על עזרא ונחמיה, או על יציאת מצרים. הוא מדבר על הדור שלנו. דור היחידי שבו באו יהודים מארבע כנפות תבל, שמתחיל ממזרח ומערב וצפון ומים. גם הם עטו, ילודה היא נמוכה, גם וישוחו עצבות, כן. ולעומתם, השכבות החלשות מתחזקות והישגב אביון מעוני. מתרבות, ויסן קצון משפחות. יש משפחות, הם לא מתגרשים. זה אגף אחר בעם. כן? למה זה? אומר, יראו ישרים וישמחו. וכל אבלה כף צפיה. כל המזמור הזה, זה מזמור קופזיים בתהילים, מדבר על תודה לקדוש ברוך הוא, על כל, על כל קיבוץ הגליות הזה. על כל בניין הארץ הזה. האביונים שמתחזקים רואים ושמחים, יראו ישרים וישמחו. אבל יש כאלה שהם לא רואים. וכל אבלה סוגרת את הפה, קפצה פיה. אומר דוד המלך, תהיה חכם. מי חכם ישמור אלה והתבוננו חסדי אדוני. תבין שכל המדינה הזאת היא חסדי אדוני. תתבונן, תבין, תהיה חכם, תשמור את זה, אל תשכח את זה. אז תהיה ישר ותשמח ותרבה ולא ימעה ובאמתה לא ימית. זה, כל אחד מוזמן לפתוח, לקרוא את, את הפרק הזה, לקרוא במיוחד את סופו, להתבונן בו ולהבין שזה האירוע שאנחנו נמצאים בו. כן. זה האירוע שאנחנו צריכים אותו לעשות, אנחנו נמצאים בתוך אירוע.
כדי ש... ככל שנתחזק? ככל שנחזק את השליחות שלנו. ונבין בשביל מה המדינה הזאת קיימת. שהיא לא מדינה ככל העמים. שלא ידריכו את כל הערכים הפרוגרסיביים של, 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 של המטורללים האלה מקולומביה. איך קוראים לנו באוניברסיטת אחרות? הרווארד. הרווארד. Brown, כן, UCLA, אתה אומר את זה בניגון של האלה. Penn, Maryland, לא, לא חסר. לא חסר. לא חסר. NYU. אנחנו חייבים, אחי, אחרת העולם מכנס לטרלול המשוגע הזה. חייבים להרים את הדגל גבוה. עכשיו, ברגע זה, אנחנו יוצאים פה מהאולפן, וזה מה שאנחנו עושים. מה צריך להיות על הדגל למעלה? אור. אור, אמונה, צדק, שכל ישר, אמת. אנחנו אפילו לא מצליחים למכור את זה ש, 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 שרצחו לא. אותנו וצריך להשמיד את החמאס. אתה לא מצליח למכור את זה? אתה לא רואה מהפכה בעולם? 80% תושבי ארצות הברית תומכים בך. אז אתה לא מצליח למכור את זה? פעם זה היה 100%. פעם זה היה 100%? פעם זה היה 0%. זה נכון. העולם הולך ומתפקח. אתה יודע מה... הראיתה לי אשתי את ההצבעות ב... באום. לא באום. בכל מיני לאירוע הזה שעושים את המוזיקה, נו, אירוויזיון. אירוויזיון. כל השופטים נגד, כל הציבור בעד. זה מנחם או מבאס? באמת? כן. השופטים כאילו שמייצגים את המדינות... הצביעו נגד. נגד ישראל. והציבור הצביע בעד. כותבי. זה מנחם אותך או מבאס אותך? לא, נכן מאוד. נכן מאוד, זהו. זה אומר שהעולם רואה אור. העולם רואה אור. בתפקידך, אחי, בתפקידי, בתפקיד כל המאזינים פה. מה לעשות? אור. אור. עוד פעם? אור. אור, אמונה, שמחה, ביטחון. זה מדינת ישראל. לתפארת מדינת ישראל. אמן. וואו. אתה שואל את עצמך איך... אתה רואה אנשים מקשקשים צלב קרס על מודעה של חטוף. עד כמה אנשים יכולים להיות עיוורים לאור, להיות עיוורים לחושך? אבל זה, זה קצה קטן. הרוב הוא טוב, והעולם הולך וטוב. תפקידנו להאמין. אני חושב שמה, למה אני אומר את זה? למה אני אומר את זה? כי להם יש עזות, להם יש חוצפה. לשים צלב קרס על בן אדם חטוף, על יהודי חטוף בתוך עזה, זאת עזות, זה כאילו, איך אתה עושה דבר כזה? איך אתה מביא את עצמך לשפל כזה? ואנחנו לא מספיק יודעים להרים את הדגל גבוה עם אור, ולהגיד, יש אור בעולם, וזה האור, וצריך ללכת עם האור. אז אני רוצה לומר לך, אחי, ואז כאן אמר, קל כאן אישו. אתה היהודי, אוהב השם, קל... זאת הדרך שיבנה בית המקדש במהרה בימינו. ככה אנחנו רואים, ואז כאן אומר, קל כנשא, רץ כעצמי וגיבור כארי, יהי רצון לפניך השם, שתבנה בית המקדש במהרה בימינו, אמן. אמן. מתוך מה? מתוך עזות לקדושה. אמן. או שאתה אומר אותו בעזות לקדושה, לא פחות מהעזות שלהם. תודה רבה למורנו ורבנו רב שמואל אליהו רבה של העיר צפת, תודה להלל זיקרי, שהיה איתנו היום. תודה לרדיו גלי ישראל בכלל. כאן אבי ברמן מסיים אתכם את התוכנית לערב שבת פרשת אמור תשפ"ד דלת אקטואליה יהודית. אנחנו נזכיר למאזינים שלנו שאנחנו נהיה פה כמובן כמו כל יום שישי בתוכנית חיים כהלכה עם מורנו ורבנו רב שמואל אליהו רבה ראש לרצפת כל יום שישי בשעה 12 בצהריים.